שלום לכם. בבתים ובדירות במדינת ישראל יש מרחבים מוגנים מסוגים שונים. ממ"ד, מרחב מוגן דירתי, ממ"ק, מרחב מוגן קומתי, או מקלט שנמצא בתוך הבניין. מי שברשותו אחד מאלה, זהו המרחב המוגן המועדף. סרט זה מיועד למי שאין ברשותו ממ"ד, ממ"ק או מקלט, ויהיה עליו לבחור את המרחב המוגן המתאים ביותר לו ולבני משפחתו, בהתאם לזמן העומד לרשותו. בישראל יש סוגים שונים של מבנים. המבנים נחלקים ל4 קבוצות עיקריות. לכל סוג מבנה יש פתרון הגנה מתאים, ואותו נפרט כעת. דירה בבניין משותף שאינה בקומה עליונה. בתוך דירה כזאת צריך לבחור את החדר הפנימי ביותר בדירה. זה שיש בו כמה שפחות קירות חיצוניים, חלונות ודלתות. ניתן למצוא הגנה בחללים פנימיים כמו מסדרונות ואפילו בחדר מדרגות בבניין, בתנאי שהוא פנימי. אין לשהות בחדרי שירותים, אמבטיה או מטבחים, משום שעריכי הקרמיקה והמראות עלולים להתנפץ כתוצאה מההדף. דירה בקומה עליונה בבניין משותף. מי שמתגוררים בקומה עליונה בבניין בין 4 קומות או יותר, צריכים לבחור מרחב מוגן הנמצא 2 קומות מתחת לדירתם. זאת מכיוון שחלק מהטילים מסוגלים לחדור יותר מקומה אחת. מי שמתגוררים בקומה העליונה בבניין בין 3 קומות, צריכים לבחור מרחב מוגן הנמצא קומה אחת מתחת לדירתם. זאת מכיוון שהקומה האמצעית בבניין היא המוגנת ביותר. יש לזכור שרחבת הכניסה לבניין חשופה גם היא לפגיעה מהדף ורסיסים, ולכן אין לשהות בה. בית פרטי דו-קומתי. דיירי בית פרטי שבו 2 קומות או יותר, יבחרו לעצמם מרחב מוגן בקומה שאינה עליונה. הכוונה היא למרחב הפנימי ביותר בבית שבו מינימום של קירות חיצוניים, חלונות ודלתות. בית פרטי חד-קומתי. בית חד-קומתי מעניק לדייריו הגנה חלקית בלבד. גם כאן צריך לבחור את החדר הפנימי ביותר בדירה, זה שיש בו כמה שפחות קירות חיצוניים, חלונות ודלתות. לסיכום עיקרי ההנחיות. לכל מבנה, המרחב המוגן שלו. עליכם לבחור את המרחב המוגן המתאים ביותר לכם ולבני משפחתכם, בהתאם לזמן העומד לרשותכם. הקפדה על מילוי ההוראות מצילה חיים. למידע נוסף תוכלו לפנות למרכז המידע של פיקוד העורף בטלפון 1207 או לאתר האינטרנט בכתובת www.orf.org.il.